I guess. נדו סנק. בואי, בואי לפה. חברות המועצה, חברי המועצה. יואל חדד, מנהל מחלקת הקליטה. צביקה מזרחי, מתוצרת הארץ. חניכי תנועת הנוער. העובד והלומד, חניכי מועדון הנוער, קריית נעורים. מכובדי העדה, תושבים, אורחים, קהל נכבד. מכובדי כולם. אנחנו היום מכבדים את זכרם של הנספים בדרך לארץ, מוכירים וזוכרים ונזכרים בתלאות ובאומץ ובגבורה, והעדות החיה לכך זה שכאן נמצאת עדה מכובדת שבניה ובנותיה משרתים בצה"ל, מתארים בחברה הישראלית, גדלים פה, מולידים פה משפחות ומגדלים אותם פה לתפארת מדינת ישראל. אנחנו גאים באנשים, בעדה, במנהגים שלכם, מכבדים אתכם. אנחנו בעיר טבריה אוהבים את העדה, אוהבים את בני העדה, ומאוד רוצים לעזור ולתת ככל שאפשר. אנחנו פה לרשותכם, לעזרתכם, ותמיד נהיה פה. אני כל פעם שנזכר בסיפורי העלייה מתרגש. לא מזמן ראינו את הסרט האחרון באחד מערוצי הטלוויזיה שמאוד ריגש אותנו עד דמעות, לראות את האנשים שהגיעו ואת אלה שנשארו, ואנחנו מקווים באמת שבעזרת השם שכל המשפחות יתאחדו ושיהיו פה סגירות מעגל ושמדינת ישראל תמצא את הכוח ואת היכולת לסגור את כל המעגלים האלה. ברוכים תהיו, תודה רבה לכולם. סוף הלילה החלה הצעידה. שלום לך כפרי, שלום לך ארץ ילדותי, שלום לך עולם. אני לא בוגדת בכם, אני רק הולכת לארץ אבותיי, לארץ החלומות. אתגעגע לכם, אזכר בכם. בינתיים ממשיכים בדרך שאין לה סוף, עוד מעט, עוד קצת. נחים והולכים, הולכים ונחים. רק התקווה שיש אור גדול בקצה החושך הזה, הגדול, מדרבנת אותי לעוד צעד, עוד מאמץ קטן. אני זוכרת את היום הראשון שהלכתי, לא אשכח אותו לעולם. בבוקר שלמחרת לא יכולתי להזיז את השוערים שלי. הלכנו בלילה, גם בגלל השמש וגם כדי שלא יתפסו אותנו. היה לנו אוכל יבש, במקום ללכת ישר, היינו עוקפים בכל מיני דרכים כדי להגיע למקום שיש מים. כשהגענו לסודן, חשבתי שאני עולה ישר למטוס לישראל. לא ציפיתי שיכול לקחת חודש, חודשיים, שנה, שנתיים בסודן. בינתיים היו חולים, הזקנים והילדים הקטנים לא יכלו להחזיק מעמד הרבה זמן. גם חברים שלי לא החזיקו מעמד, בסופו של דבר הגעתי לישראל. אשר לא על גג ביתי,
כפות ידיי, בשערי חילקתי מפת לחם, שאלתי העונה ואם כדאי, את תפילתי אפקח על העלם, עוד לא חשות שפתי מתוך עוני. לשליט אתיופיה. המוסד פנו לפרדה וביקשו ממנו לארגן את המשפחות היהודיות ולהעבירם לבירה לקראת הטיסה לארץ. לאחר שכ-577 איש הספיקו לעלות, ההסכם החשאי נחשף ומנגיסטו שליט אתיופיה החליט להפסיק את העלייה ולנתק את הקשרים עם ישראל. הוחלט לעצור את הפעילים המעורבים וביניהם את פרדה אקלו ולהוציאם להורג. פרדה הבין מיד שהוא נמצא בסכנת מוות והחליט לברוח לסודן. והשאיר מאחוריו את אשתו. אחרי חודשים רבים של מסע רגלי, רעב וסכנת מוות מעל ראשו, פרדה הגיע לסודן מחוסר כל. במעט הכסף שנשאר לו, הוא שלח מברקים עם בקשה לעזרה. אחד מהם הגיע לסוכני המוסד בישראל. ובזכותו הגיעו סוכני המוסד לסודן לסייע בעליית יהודי אתיופיה. במשך כמה חודשים, פרדה הסתובב בין מחנות הפליטים בסודן, שהוא מסכן את חייו בחיפוש אחר יהודים לעלות לארץ. במקביל הוא שלח מכתב לאמו שתשלח את אחיו לסודן. פרדה הצליח לאתר כ-67 יהודים ויחד איתם עלה לישראל דרך אירופה. חודש אחרי שהגיע לישראל התבקש על ידי המוסד לחזור לסודן המסוכנת במטרה להמשיך את העלייה ומיד הסכים. לאחר תקופה בה הסתובב בסודן בחיפוש אחר עוד יהודים ללא הצלחה, החליטו סוכני המוסד לוותר על הניסיון וקראו לפרדה לחזור לארץ. פרדה שלא הסכים לוותר ולנעול את שערי העלייה שלח רשימה מפורבקת עם שמות של יהודים שלטענתו נמצאו בסודן למרות שבכלל היו עוד באתיופיה. למזלו, כמה ימים אחרי ששלח את הרשימה, אמו ועוד כמה מבני משפחתו מהכפר בו חיו הגיעו אליו לסודן. אחריהם התחילה נהירה של יהודים מאזור טיגרה לסודן. פרדה פעל לבד בסכנה בסודן במשך שנתיים והוציא לישראל אלפי יהודים. אחרי שנתיים המשטרה הסודנית חשפה את פעילותו והחלה לרדוף אחריו כדי לעצור אותו. כשהבין שאין ברירה, פרדה החליט לחזור לארץ ישראל. עם חזרתו לארץ התיישב עם משפחתו בעיר באר שבע, וגם משם המשיך לפעול רבות למען קהילתו בתהליך הקליטה המורכב. הוא פנה לארגונים אמריקאים ותכנן עמם דרכים נוספות לעליית היהודים, ואפילו הגיע למדינות אפריקה הגובלות בסודן כדי להמשיך בהוצאת היהודים מסודן. השיער הקשוח, האור המתוח, הקצב בכתפיים, קפה אבון נעימה בצהריים, הכנסת אורחים, ביקורי חולים, אוכל של מחיר, הקסם ברגליים, לחיצת יד בשתי ידיים,
אומנות הסבלנות, ההתמסרות. עקידה למבוגרים, האומץ שבצעירים, אירועים אלפי אנשים שבאים לנחם ולשמח, בלי תמורה. הכיר את המורשת בית הישראל, סליחה, כי כמעט שכחתי להשאיר לך מקום. תראי זה אותי נפלה שבי במלחמות היום יום. האירוניה שבית הישראל כבר בבית של יסגר ורמלק אלוהי ישראל, הורה במבוכה. עד שמצאתי את עצמי מתעטף בשרידי האמונה. עד שתחלוף לה עוד צערת הכפשה. וגחמה של פרופסורים לפיקפוקים. שתכלס, אה? מה בדיוק הם יודעים? הרי זורקת, ואלוהי ישראל עדים ש-2,500 שנים אתה היית לנו למקלט. איך בסוף הגענו? לא שכחנו את ירושלים, אה? אבל די מהר שכחתי אותך. תראי, זה לא שאני חוזר. הרי אתם הרי יודעים שאין לי ארץ אחרת. ישראל היא האחת. אך אדם השוכח עברו יעשה טעויות כל ימי חייו. ואני נתתי לכל מי שרק רצה להגדיר את זהותי על לא עוול בכפי. עד שחלומות של אבות אבותיי ליפפו סביב קרסוליי, שאבו אותי לקרקעית הנפש, מצופים של זיכוי ממסדים וסטטיסטיקות ניסו להוות לי את הרגש. אבל לא סתם קוראים לנו ג'גנה, אה? רק האמיצים יעזו לצלול לתוך השקט בשקט אל עבר הספינה שננטשה. רק שם מצאתי את אוצר הנחמה ונשבעתי שאני מעדיף למות פיראט מאוד מכונה. ורק רגע לפני שאני יוצא לדרך, תני לי לבקש סליחה. הכיר את המורה של בית הישראל, סליחה. ולא באמת תוכל להחזיר לה בחזרה. מהשיער הקשוח, עד האור המתוח. הקצב בכתפיים, קפה אבון האימא בצהריים, הכנסת אורחים, ביקורי החולים, אוכל שמזין. הקסם ברגליים, לחיצת יד בשתי ידיים, אומנות הסבלנות, ההתמסרות. עקידה למבוגרים, האומץ שבצעירים, ורואים אלפי אנשים שבאים, באים, באים, לנחם או לשמח. בלי תמורה. הכיר את המורה של בית הישראל, סליחה. כמעט שכחתי להשאיר לך מקום, תני לכתוב לך במקום. לאלוהיו קורא על סוף תהום.
כשהלב שותק, הנשמה זועקת. שמע ישראל אלוהי, עכשיו אני לבד. חבק אותי אלוהי, עשה שלא אפחד. הכאב גדול ואליה לברוח, שיגמר, כי לא נותר בי כוח. ימים. 1731 ימים. המספר הזה לא נתפס. אברה מנגיסטו חצה את גדר המערכת סביב רצועת עזה בשביעי בספטמבר 2014, ומאז גורלו לא ידוע. 1731 ימים שהוא נמצא בשבי החמאס. השנים עוברות והוא עדיין שם. אילן, אחיו של אברה, אמר במסיבת עיתונאים במטה האום בנובמבר 2017. יש לי אח שקוראים לו אברה. משמעות שמו באמהרית היא אור. אברה, האור של המשפחה שלנו, לקה בנפשו. אחי, בלי להיות מודע למעשיו, חצה את הגבול לתוך עזה. זה היה לפני יותר משלוש שנים, ומאז הוא מוחזק בידי חמאס. יותר משלוש שנים שאין לנו מידע עליו. שום מידע על מצבו. מה עובר עליו, מה הוא מרגיש. הוא מעולם לא שירת בצבא, מעולם לא נלחם באיש. ארגון חמאס בעזה משחק בגורלו של אזרח לוקה בנפשו. משחק משחק ציני ואכזרי בחיי אדם שלא עשה רע לאיש. בניגוד גמור למוסר אנושי בסיסי. ובניגוד לכל חוק או אמנה בינלאומיים הנוגעים למקרים הומניטריים של חסרי ישע. יש לי אח, הוא חסר ישע. הוא זקוק לעזרתכם, לעזרת העולם. אמי, העומדת כאן לצידי, לא שמע דבר מבנה האהוב כבר יותר משלוש שנים. היא רוצה אותו בבית. תסתכלו עליה רגע. כמו כל אמא אחרת, גם לה מגיע לדעת מה קורה עם הבן שלה. הגענו לכאן כדי לקרוא לכם להפעיל את מלוא כובד משקלכם על כל הגורמים בכל המדינות שיכולים לסייע בשחרורו של אחי אברה. במגילת העצמאות כתוב, מדינת ישראל תהיה פתוחה לעלייה יהודית ולקיבוץ גלויות. תשקוד על פיתוח הארץ לטובת כל תושביה. תהיה מושתתת על יסודות החירות, הצדק והשלום, לאור חזונם של נביאי ישראל. תקיים שוויון זכויות חברתי ומדיני גמור לכל אזרחיה, בלי הבדל דת, גזע ומין. והרשו לי להוסיף, גם בלי הבדל צבע עור. עלינו כחברה האחריות לקיים שוויון אמיתי בין כל אזרחי המדינה, ולהיאבק על כך שלא תתקיים אפליה וגזענות. גם ברמה המדינית, אבל קודם כל ולפני הכל, בינינו, בין אדם לחברו. אני רוצה לבקש מכולנו להתבונן פנימה, כל אחד על עצמו, בלי להפנות אצבע מאשימה לאדם או לממסד כלשהו, ולשאול איפה המציאות הזו פוגשת אותנו, איפה אנחנו רוצים להיות בתוך המאבק הזה, של משפחה שרוצה להחזיר את בנה הביתה.
האם צבע האור באמת יכול להפוך את הסיפור של אברה לכל כך רחוק מאיתנו? העם היהודי מכיל מגוון רחב של זהויות בתוכו, אבל כולנו חלק מאותה רקמה אנושית אחת, וכל עוד אברה לא כאן, הרקמה אינה שלמה. אני מתכבדת להזמין את הקסים. ערב טוב, דבנה משאצ'ו. ערב טוב לכבוד ראש העיר מר רון קובי, שעשה מאמץ עם כל הפמליה להימצא פה במקום הזה. אני כבר שהשנה החמישית שאנחנו עושים את הטקס הזה פה, וככה להיות נוכח, זה מאוד מכבד את היום, את הערב, ובשם הקהילה אני מודה לכם. קהל קדוש, קהילה קדושה, היום התכנסנו לזכור את הנופלים, את המתים בסודן, שלא זכו לקבל אפילו טקס קבורה מאוד המינימלי, והמינימלי מי שהיה שם יודע שאנשים שם, גופות נזרקו כמו אבנים, מכמות המתים ומדחק הזמן, מהלחץ, מהסכנה היומיומית שהיו חשופים בני הקהילה שלנו בסודן. ואנחנו צריכים לקחת את היום הזה באמת כיום של קבורה. לכן אנחנו כל שנה, גם בירושלים, גם בכל הערים, אנחנו מסתובבים ובאמת מעבירים את הטקס הזה כאילו זה היום, יום הקבורה שלהם, של כל הנופלים בסודן. ולכן אנחנו נושאים תפילה שאנחנו נוהגים לשאת אותה ביום של הקבורה של אותו אדם שמת. לכן אנחנו נישא תפילה מתהילים. אני מבקש מכולם לקום, זה ייקח כמה דקות, אבל